אין חניה נוחה, המרכז הזה הוא לא עובד טוב, הוא לא קשור בין הבניינים שלו, אין קשר טוב, הוא לא קשור לדרכים, ואנחנו פה ניסינו לעשות פתרון, לא הייתי אומר הפוך, אלא פתרון מושכל וטוב, שיש לה רשת דרכים טובה וברורה, בטוחה, רשת של שדרות ומקומות בילוי. אני לא יודע כמה מרחוק אתם מספיק רואים, אבל אחר כך תוכלו לראות את זה אם מי שרוצה גם קצת להתקרב. כל הזמן היה לנו בראש מקומות כמו הרמבלה בברצלונה, שדרות בפריז, מקומות שכולנו נוסעים, נהנים לטייל בהם, ואפילו רבותיי בבלוקים הניו-יורקים, אם מישהו מכם יזכר, מטיילים קילומטרים רבים ממקום למקום, ואני לא אגיד לא מטייפים, אבל ללכת בניו יורק 2 קילומטר, 3 קילומטר, 4 קילומטר, זה לא בעיה. כל זמן שיש לך מה לעשות, וחנויות, ובתי קפה, ועניין, אתה יכול ללכת. ולכן הולכי הרגל שהסתובבו, היום הם לא מסתובבים מפני שאין להם רציפות של דרכים. ותחשבו רגע על המצב שקיים כרגע בין מרכז עזריאלי לרכבת צפון. המרחק הוא מרחק הליכה, אבל כל הדרך הזאת, ואני מזמין אתכם אחר כך שוב להסתכל מהחלונות כלפי מטה, אין בשום דבר. אז למה שהאיש ילך בחור מדרכה צרה, פיח, וברגע שאנחנו יוצרים לו תנאים של הליכה ושל תנועה ושל עניין ושל בילוי, האינטנסיביות תגבר בצורה דרסטית. ואז יש לכם פה תמונות מתוך התכנון שלנו שמראים את האזורים השונים ואת השדרות ואת בתי הקפה ואיזה שהם תזכורות, הייתי אומר, מהעולם. שוב אנחנו מדגישים שהרקמה, ואתם רואים פה חלק ממנה ואתם רואים חלק מרקמות אחרות עוד פעם בעולם, ממשיכה בתוך הלוק שלנו, ורק אחר כך המגדלים יוצאים ממנה, ואנחנו מנצלים את הגגות של המפלסים של קומה 4 בערך, כמו שאתם רואים פה למטה, כגגות ירוקים. והיום זה גם אופנתי אבל גם אמיתי לדבר על בנייה ירוקה, והירוקה היא גם המרכיבים האלה של שתילה על גבי גגות, ואז הגינות של המגדלים, בטח של המגורים, אבל אפילו של המשרדים, אפשר לגנן אותם בגגות של הרקמה הנמוכה, ולאפשר לאנשי המגדלים, הייתי אומר, לקבל עוד קרקע נוספת במפלס יותר גבוה, ולמטה יש שוב איזושהי תמונה אילוסטרטיבית שמראה איך הדברים האלה ייראו בעתיד. חלק מאוד מורכב מהתחרות הזאת היה הפתרון התחבורתי לכל המערך, ואני לא מתכונן להלאות אתכם, רק להזכיר לכם קודם כל דבר כזה, שיש לנו תכנון של הרכבת הקלה. אתם רואים פה תחנת הרכבת הקלה בגן גולובלסקי, ובצד שני במרכז שלנו, אני תכף אסביר, ויש לנו את תחנת הרכבת הכבדה כמו שהזכרתי, ואת מרכז התחבורה לאוטובוסים ומוניות ואמצעים אחרים. אז בעצם אחד האתגרים הקשים היה איך אנחנו מחברים את כל התנועות האלה למערכת תחבורתית עובדת, איך הקשר לאיילון, מה קורה לאלה שבאים מצפון ומדרום ובבוקר ובערב ויוצאים. דרך אגב, יש כאן כל החנה וסע שיש היום על פני הקרקע על יד תחנת הרכבת פשוט יורד למפלסים תחתונים מתחת האדמה, ומאפשר לפנות את הקרקע לאותו בינוי רקמתי שקראתי לו. אז בעצם מה שאנחנו ניצור באגף הזה שיושב על אותו רחוב פרשת דרכים זה את תחנת האוטובוסים והאוניות. יש לנו כאן מול שאורכו 250 מטר שאתם רואים אותו פה, שתופס את תחנת הרכבת הקלה והכבדה. זאת אומרת, איש שיגיע עם הרכבת הקלה למשל מבת ים, ירד או פה או פה, אם ירד פה יעבור את הכביש במעבר תת-קרקעי, ייכנס ללובי גדול לאטריום שדומה קצת לאטריומים של פה של עזריאלי, יהיה לו רציפות של 250 מטר של רחוב פנימי מקורה עם חנויות, עם מסעדות, עם כל השירותים שצריך לנוסע, ולפעמים גם לנוסע הממתין, מפני שאם יש לו שעה להמתין לרכבת משום מה או לאמצעי אחר, יהיה לו מה לעשות ובמה לבלות כאן גם בפני הקרקע, בפני הרחוב הסגורים, גם בחיצוניים, מפני שפה יש לנו כיכר גדולה שהיא פתוחה לגמרי, כמעט בממדים של כיכר רבין, ואם הוא ירצה הוא יטייל לו פה בשדרות ההיקפיות, ואם הוא ירצה הוא יספור אופניים ויעשה whatever הוא רוצה לעשות עם האופניים, או לטייל במקום, או לנסוע לאיזו ישיבה במרחק 3, 4, 5 בלוקים ואחר כך להחזיר את האופניים. זאת אומרת, הפעילות של המקום הזה תהיה 24 שעות ביממה אחד אחרי השני, ואז אנחנו מקצים מקומות חנייה גם למגדלים ולמשתמשים של המשרדים, גם לתושבים שגרים במקום, גם לאורחים שמגיעים מבחוץ לחנה וסע, ומקווים שהכמויות האלה יהיו מספיקות, אבל לא רוצים לתת יותר ולחזק דווקא את התחבורה הציבורית. האלמנט האחרון שהתבקשנו לעשות חוץ מהשטחים הירוקים, וכאן המקום לדבר רגע על גן וולובל, סליחה, איפה עוד ניקח את זה כאילוסטרציה? מה שקורה היום לאותו גל וולובלסקי המשולש, שאמרתי עוד פעם שקוראים לו גן המנגלים, מפני שרק ביום עצמאות הוא פעיל ותוסס, ורוב ימות השנה הוא די מוסדר. אמרנו בוא ניקח את הנקודה הזאת ונעלה אותה כלפי מעלה וניצור את הגן בשיפוע, ואז לאורך הרחוב הזה והרחוב על פרשת דרכים אפשר בהתרוממות הזאת ליצור שוב בתי קפה, חנויות ומקומות שהולך הרגל ורוכב האופניים יהיה להם עניין לעבור בהם. ואת כמות הגן והירק אנחנו לא משנים, אבל אנחנו מכניסים פעילות מסחרית בשתי צלעות שלו מתחת, וזה מבטיח גם קשר למחומש ופעילות של הולכי רגל הרבה יותר אינטנסיבית בעיר. אז פעם אחת לופ, פעם שנייה החייאה של וולובלסקי, ועכשיו אנחנו מגיעים לנושא התרבות. וגם בפרוגרמה וגם מתוך היכרות של תל אביב, תל אביב עיר תוססת ותרבותית באמת בצורה בלתי רגילה, ולראיה האירוע הזה של הבתים הפתוחים ואחרים. ובתל אביב יש חוסר היום באולמות גדולים, קטנים, באזורי הצגה, גם חוץ עירוני, גם פנימיים, אפילו שטחי מוזיאון חסר לנו היום בעיר, וחשבנו שאנחנו יכולים לקחת את הצומת